עכשיו יש בדיחה שהיא מתארכת הרבה זמן, ואני רוצה פעם אחת לפצח אותה איתכם. הם אומרים שהרב עובדיה כתב עליי הקדיח תבשילו. הקדיח תבשילו, אתם יודעים מה זה? זה ישו. ישו, הפך להיות ישו. ועם כל הכבוד למה שעשה, חזר בתשובה בגיל מסוים, עד אז לא למד תורה. אחר כך עשה דברים שבהתחלה היו טובים, עד שכבר מרן כתב עליו שהוא הקדיח תבשילו. מה זה הקדיח תבשילו? אדם בישל אוכל טוב, שרף אותו. לא חבל על האוכל שבישלת, למה אתה שורף את זה? אבל קורה, יש גם דברים כאלה, זה לא פעם ראשונה בהיסטוריה של עם ישראל, שאנשים התחילו טוב ונסחפו למקומות אחרים. לכן צריך לדעת, לא לשמוע את השיעורים שלו, לא ללכת אליו, ודאי לא לתמוך בו, לא לעזור בו, לא כספית ולא כלום. עכשיו יש בדיחה שהיא מתארכת הרבה זמן, ואני רוצה פעם אחת לפצח אותה איתכם. הם אומרים שהרב עובדיה כתב עליי הקדיח תבשילו. הקדיח תבשילו, אתם יודעים מה זה? זה ישו. ישו, הפך להיות ישו. כמה זמן לוקח לבן אדם להיות ישו? דקה, שתי דקות, חמש דקות, זה תהליך, מה זה? ישו. הגיעו הבחירות, נהייתי ישו. מה עשיתי? עשיתי צלב? אני הולך עם צלב? אני אומר לאנשים לא לשמור שבת? מה עשיתי שנהייתי ישו? ישו המריד את כולם נגד היהדות. אני מה עשיתי? ממשיך שיעורים, בבוקר לפני הנץ, נותן בנץ, עושה הכל, ישו פתאום, פתק הגיע, ישו. איך זה הגיע? יש אינטרסנטים שמזייפים, מי זה יהודית? הבאתי את הנכד סרור, מוקלט שאומר שיהודית כתבה את המכתב. הרב עובדיה לא כתב את המכתב, הוא לא ידע ממכתב כזה עד יום מותו. כי לא היה מכתב כזה שהוא כתב. ואני אתן לכם כמה נקודות לבדיקה. אחד, נכון שהם רצו להפליל את דור רעי ולסלק אותו, אז משה ויהודי צילמו את הרב עובדיה שאומר שהוא גנב ורשע ולא שומע בקולי והכל, אתם זוכרים את הפרשה, נכון? אז לפני כן, לפני שהוא יחזור, הם כבר הכינו את האי חזרה שלו ושהרב לא יסכים. והסריטו את האבא, אומר, ולא הודיעו שהוא אמר, ולא כלום. כשהתאים להם, הוציאו את הקלטת, ואמרו, הנה זה מה שאבא אמר, וזה דעתו על דור רעי. נכון? למה? כי הם תכננו את זה ורצו. עכשיו, אתם פוליטיקאים, רציתם שאני לא אנצח? רציתם שאני לא אשתתף? רציתם? מה הבעיה? הולכים לרב. כבוד הרב, תכתוב, הקדיח תבשילו. אפילו שהם אומרים לו, תכתוב, הקדיח תבשילו. אנחנו אומרים לך, זה בסדר, תכתוב, צלמו אותו, תקליטו אותו, ותראו לכולם שהוא אמר שאני הקדחתי תבשילי. לא עשו זאת. אחרי שפרסמו את המכתב, אני בעצמי אמרתי שהמכתב מזויף. מה הבעיה עכשיו? לך לאבא, תגיד לו, אבא, תחזור עוד פעם על מה שאמרת. תגיד במוצא שבת עוד פעם הקדיח תבשילו. לא היה. שלושה חודשים לא היה. לא רק זה. אחרי המכתב במוצא שבת הוא פונה אליי. במוצא שבת הוא אומר, למה לא תבוא איתנו? למה לא? איך אני אבוא איתך אם אני ישו? מה, לוקחים את ישו? ולא רק זה, אחרי זה, מציעים לי להיות בחכמי התורה, רק שאבטל את המפלגה. איך ישו יהיה מחכמי התורה? ישו ושלום כהן זה אותו דבר? איך יכול להיות שיבקשו דבר כזה? אבל מה אכפת לזמיר להגיד הקדיח תבשילו, ולמחמוד להגיד הקדיח תבשילו, ולכולם להגיד? כי זה פתק, יש פתק, צטלה. אז לא היה מעולם ולא כלום. עכשיו יושב זה שמשחק אותה צדיק, תמים, ענב, אינטליגנט, מתנדנד בראשו. והוא אומר שאני הגזמתי.
יוצא נגד הרבנים, ויוצא נגד זה, ואומר ככה, אני יוצא. אני מחקו אותי. אמרו ישו, אתה יודע מה זה ישו? אמרו שבתאי צבי, אמרו עמלק, אמרו קורח ועדתו. לא נשאר אחד מכל העבריינים בעולם שהיה, שלא אמרו שזה אני. אני ממש רב תכליתי. הכל אמרו עליי, ולא מפסיקים, ובישיבות מחנכים את הילדים, לסנוא, לשרוף, לזרוק, לקרוע, לשבור. אין שום בעיה, זה חמש שנים בסדר. אז אחרי כמה שנים, חיכיתי שנתיים עד אחרי הבחירות, ורק אז שהם יצאו נגדי עוד פעם, פתחתי ואמרתי בהרצאה בירושלים, מהיום אני כבר לא שותק, ומאז אני לא שותק. כל מי שמדבר נגדי, אני מחזיר. מה זה מחזיר? ההבדל ביני לבינם, שאני מחזיר עם עובדות והוכחות והקלטות והסרטות, והם רק בלה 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 בלה. זה ההבדל. תבדקו מה הם אומרים, תבדקו מה אני אומר. שיביאו ראיות לדבריהם, ואני אביא לדבריי ונראה. הבה נשפטה. אז אין לי זכות להתגונן? לא מבין, אישה יוצאת רגע למרפסת לתלות כבשים. ופתאום השכנה ממול מתיחה בה, היא הגנבת, היא השקרנית, היא הרמאית, אלכוהוליסטית. מה לא אומרת לה? נכנסת. אחרי יום עוד פעם תולה כביסה, היא יוצאת עוד פעם, פותחת. כללות חדשות. כל השכונה שומעת את החגיגה הזאת, יוצאים מבסוטים, רואים, מוחאים כפיים, נכנסים. היא לא עונה. שנתיים לא עונה. מגיעה לאחרי שנתיים לענות? זה מה שעשיתי. לא אישה אחת יצאה ואמרה, מכל המרפסות. כולם צועקים עליי את כל השמות, ואני שותק שנתיים. ואומרים, איזה חוצפה, איך הוא עונה? איך הוא עונה? אז המשלתי אותם, את כל הרבנים האלה, כולל זמיר לפלסטינים. אמרתי, מה הפלסטינים אומרים? הם יורים עלינו טילים על מנת להרוג, לרצוח, לפגוע ילדים, תינוקות, חפים מפשע, זקנים, נשים, הכל. אחרי שהם יורים, יורים, ויש הבלגה, אתם זוכרים, היו תקופות, שנים, הבלגה, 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 הבלגה. פתאום ישראל החליטה להחזיר. החזירו, אומרים, יום, הם הורגים אותנו, הם הורגים, אנחנו מתים, אנחנו מתים. וכל העולם אומר, כן, הישראלים הורגים פלסטינים. הישראלים הורגים פלסטינים, ראית היום הרגו שני ילדים. אז ככה הרבנים האלה כמו הפלסטינים, הורגים אותי, רומסים אותי, מקללים אותי, מבזים אותי, מוחקים אותי, הכל עושים. בסוף עניתי להם, לאחד קראתי רובי, לשני דני צעקני, בשביל שיזהו אותם, על מי אני מדבר? צריך להגיד איזה שם שיזהו אותם. אז אני אומר את זה, אומר, יום, מחזיר, הוא מחזיר, אנחנו מתים. מתים, לא יכולים יותר, לא יכולים יותר, לא יכולים יותר. אז לכן, הבדותה הזאת הקדיח תבשילו, חלה על ראשם, הם הקדיחו תבשילם, אני אומר את זה לא בכתוב, הנה בהקלטה, הם הקדיחו תבשילם, הם עוקרי תורה, רומסי תורה, מבזה תורה, ואנחנו נמשיך ונקיים את התורה בקיצונות, עם החזון איש, עם החפץ חיים, עם השולחן ערוך, עם משה רבנו, עד הגאולה השלמה במהרה בימינו, אמן.